יכולים להיכנס לכם חתיכות, ליתר ביטחון דבר, כן, רק לעמוד כאן בחוץ. אתם, זה לא עסק כאן על הבניין שלכם, זה רק אם יקרה ליתר ביטחון, תוך שעה מתחילים הריסה, תקשיבו, תוך שעה מתחילים פה הריסה, יהיה פה הרבה אבק. תסגרו חלונות ותצאו. מה? כן, גם אתם, אה? רגע, סליחה. לא, אה? אפשר לצאת פה חצי שעה? חצי שעה? תקשיבי, הבניין הזה כל רגע נופים, הוא כבר נהיה לו שקח. תצאו עכשיו, כי יכול להיות שהוא קורא כל רגע. כן. נופל דברים בתוך הבית, בתוך הבניין. מה שקורה, הוא מתחיל לקרוס. שומעת? בתוך הבית, בתוך הדירות, נופלים דברים. אימאלה, אימאלה. עכשיו יהיה משקל מלמעלה. אימאלה, תראה שמה, אימאלה. יואו, יואו, יואו. יואו, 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 יואו,